מחבלי חמאס, אין להם מקום שיוכלו לנוס בו ברצועת עזה, אנחנו נגיע אליהם בכל מקום. אנחנו עברנו לשיטת התקפה אחרת בגלי תקיפה. המשך התקיפות המסיביות של חיל האוויר ב-36 שעות האחרונות הם במהלומות כל ארבע שעות של עשרות מטוסי קרב. חיל האוויר במערך מלא. של כל אנשי המילים שלו, מקצה לקצה, במטה, בטייסות, מאיישים את הכלים בספיקה רחבה מאוד. התקיפות האלה הן תקיפות של אלפי חימושים על אלפי מטרות. זה מייצר מקסימום נזק במרחבים ברצועה. התקיפות מבוצעות במרחבים על כל שביב של מידע מודיעיני, ובמרחבים האלה יש שטחי כינוס של מחבלים שהתכוונו לצאת להתקפה על ישראל. בתים של מפקדים, מפקדות, תשתיות, חמ"לים, זה הרכב, זה הרכב המטרות בתקיפות. התקיפות שבוצעו הלילה, התקיפה המרכזית היא על שכונת רימל. שכונת רימל היא סמל ברצועת עזה, היא סמל של פאר ברצועת עזה, היא סמל במרכז הרצועה, היא מהווה משמעות מאוד מאוד גדולה להנהגת חמאס ולפעילי ארגון חמאס. לאחר מכן הוצאנו גלי תקיפה נוספים של מאות מטרות בח'אן יונס, בהם היו תשתיות מודיעין, דירות מבצעיות, בתי פעילים, ובעיקר הייתה משם נקודת כינוס להתקפה על שטח מדינת ישראל. בתקיפות האלה ייהרגו מאות, נהרגו מאות פעילי חמאס.